זה שוב ערב שבת קודש, ושוב וורט קצר על פרשת השבוע. שבת קודש הוא אנחנו קוראים את פרשת עקב, והיו עקב תשמעו אונס המשפט המועלה. הוא שמרתם ועשיתם מויסום. הפסוק מבטיח ושאמר השם אלוקיך הלכו עשה בעץ וזה חסד השם נשבר בסחר. ואהבך וברכך והרבך. וברכס פרי ביטנכו ופרי אדמוסךו, דגנכו וסירושכו יסורךו, ושכר אבפךו וישר יסנקו על אדמו, אשר נשבע לאבו יסנקו. שכר כל כך מופלג, חיים כל כך מאושרים, שגרת חיים מבורכת מאין כמותה. ומתי נזכה בכל השכר המופלג הזה? והיו עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמעתם ועשיתם אותם. ואנחנו רוצים לדעת איזה מצוות מדובר, איזה משפטים. כותב רש"י, והיו עקב תשמעון, אם המצווה הקלה שעודן דש בעקדה תשמעון. פלא הדברים על המצוות הקלות, השכר המופלג ביותר, הלא לכל מצווה קלה יש לה מעט שכר, מצווה קשה וחמורה יש לה הרבה שכר. ולא מצינו בשום מקום אחר שכר כל כך מופלג, על מה? על המצוות הקלות שעוד עמדש מעט עבר. ורבים תמאים גם על הביטוי שעוד עמדש מעט עבר, מה הכוונה? לכל יש כאן ביטויים לא מכובד, ואני יוזדאיתי, אידי יוימן, והפירוס הזה אמרתי הרבה פעמים, כי אני חושב שזה פלא סמס. המצוות של דם דש ועקיבב, המצוות הקלות, מדובר במצוות שקל לקיים אותן, אבל כמה קשה להדר בהן ולהתרגש מהן. מדובר במצוות של סדר היום שאנחנו מקיימים, מאז שחר ילדותנו כדבר שבשגרה, וזה הביטוי עוד עמדש בעקיבה. כאשר אדם רוצה לקפוץ למרחק, הוא צריך לתכנן את הקפיצה שלו. כשהוא רוצה לקפוץ לגובה, הוא צריך לתכנן איך הוא קופץ. כאשר אדם קם למקומו והולך, הוא עושה את זה כאילו כדבר שעושים מאליו. התחלנו ללכת כשהיינו בן שנה, בני שנה, בני שנתיים, ומאז אנחנו הולכים. אדם קם והולך, הוא לא צריך לתכנן איפה הוא ישים רגל ימין ואיפה הוא ישים רגל שמאל. זה דבר שבשגרה. ישנן מצוות שאנחנו מקיימים כדבר שבשגרה. אדם אוכל ועושה ברוכל שחרני וגורג בו ימין וזיימס ו... כאילו השפתיים רוחשות מאליהם. אבל דווקא המצוות האלה הן המצוות החשובות ביותר. כי התפילות שלוש פעמים ביום, כי יש שמה שקרס וארץ, מאה רוחס בכל יום, בפרט ביחס הנהנים, שאנחנו רגילים לקיים כדבר שבשגרה, אם אדם מקפיד לכוון בהם כראוי, ושפתם וראיסם בין צדק וראש הבן עובד אלוקים למי שלא יעבוד לאשר לא יעבוד לו. המצוות האלה הופכים את האדם לעובד אלוקים. המצוות האלה הן הם אשר הופכים אדם לעובד השם. רק לחשוב כמה דקות, אילו היינו מכוונים כראוי וכל פעם שומרים ביחס עליהם, בפרט באקלים שלנו, שותים מים כל היום, עשרות פעמים ביום, גם בערך שעתם, אמור לברך בורים כל שעה, שעה בערך הסנאים, לו יכולנו לחבר בהם, כראוי, זה היה משנה את כל החיים שלנו. היינו באמת עובדי השם. כי אדם נבחן לא במצספידיון פתח חמור, אפילו לא בתורס נדורים של ערב ראש השונה, של... סליחס. אדם נבחן במצווה קלות שעוד עמדש בעקיבה.
במצוות שכל כך קל לקיים אותן. אנחנו לא יכולים בכלל שלא לקיים אותן. אנחנו לא מסוגלים לאכול בלי לברך. אנחנו לא מסוגלים לעבור את היום בלי להתפלל 3 קילות בכל יום. אבל דווקא המצוות שבשגרה שכל כך קל לקיים, כל כך קשה להיעדר בהם, להתרגש בהם, לכוון בהם. ויהיו עקב תשמעו נס המשפוט המאירה, ושמרתם ועשיס הפריסה. ושמרתם על השם, עובד שומר עשדו ועובד. ושמרתם שתצפו לקיים אותם, שתשתוקקו לקיים אותם. אומר הקדוש ברוך הוא, אם השגרה שלכם תהיה שגרה מקודשת, אני מבטיח שהשגרה שלכם תהיה שגרה מאושרת. והשגרה שלכם תהיה שגרה של ואהבו וברכתו והרבהו וברך בחופי הנוסף ודיבן כמסירות של יצרות. זה השגרה. מידו כנגד מידו. עם אותן המצוות והמשפוטים, שעוד עמדה השפעת עברה, לא חלילה לשון של בזיון ובניים, המצוות שקל לקיים אותן, כפי שקל לקום וללכת, כמו שאדם דש בעקיבה, והרגל נעשה טבע, כאילו הוא הולך מאליו, אותן המצוות שכל כך קל לקיים, אבל אם הוא שמע את הדבר סיסון, כך אדם הופך להיות עובד ערכים. והקדוש ברוך הוא מבטיח, אם אתם תקדשו את השגרה של החיים שלכם, אני מבטיח שהשגרה המקודשת תהיה גם שגרה מאושרת. יהיה רוצים שיחלקם לימון שנזכה, שנזכה באמת להדר ולחוון כראוי. באותן המצוות הקלות של רבנדה השבעה. כך אומרים בשנה חזמיש, שאדם צריך לשים דגש מיוחד על כלפי יחסית נהמת. אם כך נעשה, ושמרתם ועשיס המונסר את המצוות הקלות שבשגרה, אז הקדוש ברוך הוא יברך אותנו את השגרה היומיומית בשם השם על הפרק רחום. עש הבריס ועשה חסד אשר תשפע על החסד. תשמרו על עצמכם, שהקדוש ברוך הוא ישמור על כולנו, ונזכה לעשות רצון אבינו שבשמיים ולקדש שם שמיים, ונזכה לישוע סיסור ולביא הסבר צדק, ומהילו ובימינו ומהיל, עד שבת שלום לכולם.